מבנה יוצא דופן גם בגודלו וגם בסגנון הבנייה שלו מסוף תקופת הברזל לפני 2,700-2,600 שנה, שייתכן שהיה קשור באיזושהי פעילות אגירה במחסנים גדולים שקשורים לפעילות המנהלתית של ממלכת יהודה. As with many archaeological sites, this dig begins with the land authority's initiation in advance of construction of a new residential complex in the Arnona neighborhood of Jerusalem. But unlike many excavations, this site has revealed a huge host of discoveries. אנחנו נמצאים בקצה של המבנה הממלכתי מימי ממלכת יהודה. אפשר לראות פה אבני גיר גדולות, מסוטטות. די ברור שכזה מבנה בכזה גודל עם כאלו אבנים זה מבנה ציבורי. Then of course, let's not forget the finding of various small figurines and idols. סלון של בעל חיים, אנחנו רואים את גדם ארבע הרגליים שלו. לראש היפהיפה הזה, ממש אפשר לראות את ההבלטה של כל עברי הפנים. אמנם זה לא מסתדר עם הציווי שלא תעשה לך פסל וכל מסכה, אבל אנחנו יודעים מהתיאור המקרא שהנביאים מזהירים כל הזמן את העם שהוא עובד עבודה זרה. But that's not all. As for the building itself, experts say it likely served as a government activity center during the reign of King Hezekiah at the start of the 7th century BCE. It was used to store surplus food as well as collect taxes, though the site also reveals details of a biblical standoff between the invading Assyrian armies and those of the Judean king. צפנו פה עשרות רבות של ידיות קנקנים נושאות טביעות חותם. חזקיהו יודע שסנחריב הולך להגיע ליהודה ולאחר מכן לצור על ירושלים. ובמסגרת ההכנות האלה למרד הוא חייב לאגור כמה שיותר בועה. למעלה כתוב בכתב עברי קדום אותיות למד מם למד חף למלך, ומתחת לסמל מופיעים שמות אחד מארבעה מקומות: חברון, זיף, סוחו או ממשק. תביעה פרטית שנושאת את שמו של משולם אל נתן, אולי היה פקיד חשוב בממלכת יהודה,